עוזי חיטמן שלח ב-1985 שיר לתחרות הקדם אירוויזיון. הוא לא רצה לבצע את השיר הזה לבד, והנהלת התחרות הציעה לו לשיר אותו יחד עם יגאל דושן. השניים נפגשו, כיוון שהשיר נקרא כמו צועני, הם חיפשו נגן כינור שיוסיף לו ניחוח צועני, וכך הצטרף להרכב יונתן מילר, שהיה אז עולה חדש בארצות הברית. ההופעה הכובשת שלהם בקדם אירוויזיון זכתה אותם שם, במקום השני. ובעקבות ההצלחה בתחרות הם המשיכו לשתף פעולה והקליטו שיר שנקרא "אנחנו נשארים בארץ", ובו הם תיארו את כל מה שקרה להם בתחרות ובעקבותיה. השלישייה זכתה להצלחה גדולה אצל המבוגרים, ותוך זמן קצר כבשה גם את לב הילדים כשכיכבה בסדרה "הופה היי". לצערנו, עידן דשן ועוזי חיטמן כבר אינם איתנו, אבל יונתן מילר נמצא כאן היום עם הכינור שלו. הוא יזכיר לכולנו כמה מהגייטים הגדולים של כל צוענים ואופה היי. תגידו בבקשה את ברק ביטון, ציון פורי ויונתן מילר. We'll be right back.
השמיים ירד ומיבא ליפים את השמיים בין שפירי אדם שם אני נולדתי, שם דיבי נשפח ואין שפו נתנו לי ארץ השבה הייתה או לא הייתה, אני אותך הייתה תשימו לי אותה, כשהיא הייתה הייתה או לא הייתה, אני אותך הייתה תחזירו לי אותה את ארץ הצבא שיגענו את